במסגרת ההחלטה האסטרטגית של הנהלת הקרן הקיימת לישראל לתמוך בחינוך הבלתי פורמלי, הקק"ל מאמצת את המכינות הקדם צבאיות ומחזקת את שלושת יסודות הציונות, חינוך, ביטחון והתיישבות. צובעים את הארץ בחום כחול וירוק. אנחנו רואים במכינות כמנהיגות הסביבתית העתידית כאן במדינה, ואנחנו רוצים לבוא ולהכשיר אותם בתכנים שלנו, בתכנים סביבתיים, בתכנים ציוניים. שיתוף הפעולה הפורה של הקרן הקיימת לישראל עם עשרות המכינות הקדם צבאיות ברחבי הארץ, יצר בשנת העבודה הראשונה מספר רב של פרויקטים מגוונים וערכיים. עבודה התנדבותית בקהילות, סיוע לתלמידים מוחלשים כלכלית והקמת תנועת ההתיישבות של מועצת המכינות היו רק תחילת הדרך. קרן קיימת לישראל מובילה בני נוער לתחום של מנהיגות. זה בני נוער שנמצאים בתנועות נוער, ארגוני נוער ומכינות קדם צבאיות. וכשאני מדברת על תחומים שקק"ל עושה ביום יום שלה בעשייה, היא פשוט פוגשת את עולם המכינות בדיוק באותם שבילים. גם הם מדברים על ציונות, הם יושבים ועושים למידה בעולם המכינות על נושא הציונות, ואנחנו פשוט מוציאים אותם החוצה לראות אותה, את הציונות הלכה למעשה, בשטח, ולא רק בתוך כיתות הלימוד. השותפות שלנו עם קק"ל, אני חושב רבת שנים, ומשנה לשנה הולכת ומתעצבת. אגף החינוך של הקרן הקיימת לישראל פיתח תכנים יהודיים למכינות, ביניהם חוגי סיירות, עבודה תורמת ביערות, חשיפה לעולם הצפרות, ניווט סלולרי, טיולי שטח, פעילות במרכזי השדה, מפגשים עם אנשי מקצוע ממגוון תחומים בקק"ל ומחוצה לה, והכרת המוסדות הציונים. אנחנו עובדים ביחד בשיתוף עם קק"ל, שהם עוזרים לנו להעביר הרבה סדרות, היה לנו לא מזמן סדרת שטח שהם לקחו בחלק, היה לנו גם סדרת ניווטים. למדתי בסדרה האחרונה המון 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 מהמדריך האישי שלי מקק"ל, איך באמת להסתדר לבד, איך להדליק אש, איך לבנות מחסה, איך לישון בביתת גחלים. וקק"ל תמיד מוצאים אותנו החוצה, נותנים לנו לראות יותר את הארץ, לראות איך עושים דברים בפועל. מלמדים אותנו המון ערכי מנהיגות, איך להוביל את הקהילה. לומדים על הקהילה בארץ ישראל, שנדע איך להתייצב מולה כשנגיע באמת לאזרחות ולצבא. אנחנו שואפים להיות המנהיגים הבאים של המדינה. בעצם החיבור הוא חיבור win-win של ארגון ציוני כמו קרן הקיימת ודור המנהיגות הציונית העתידית של עם ישראל. המכינות הקדם צבאיות מכל הקשת של החברה הישראלית, יהודים, דרוזים וצ'רקסים, חילונים ודתיים, נחשפים אל חזון ההתיישבות בפריפריה במספר מוקדים. במרכזי השדה והיער של קק"ל, בתוכנית אמץ אתר ובמגוון תכנים ספציפיים המותאמים לכל מכינה. יחד חווים החניכים כאן ציונות אקולוגית במיטבה. למדנו הרבה ערכים של קק"ל, הערך החשוב ביותר זה אהבת המולדת והחיבור בינינו לבין האדמה, כמה שזה חשוב, כמה שזה תורם למדינה ולאיכות הסביבה. אנחנו מקבלים מזה ערך של אהבת הארץ, עבודת ידיים, עבודת כפיים. אנחנו משקמים את היער ולומדים מזה המון. אנחנו מכירים את הארץ ויודעים אותה. אין יותר טוב מלדעת את הארץ עם הידיים. ומהפתיחות שנוצרה נולד גם שיתוף פעולה יוצא דופן. היום אנחנו במשותף עם הבוגרים של רוח נכון. עשינו פרויקט מיוחד לשיקום חורשת האומות פה. בונים טרסות ביחד וגם מכינים את השטח לשתילת עצים, שיהיה מקום בטוח לכולם. המשולש הזה של המכינה שלנו, של קק"ל שמביאה את המרחב של ירושלים, את המדריכים שלה, את הנטיות, את הטרסות, את הטבע, ועכשיו הציר השלישי שמצטרף לפה, שזה האוכלוסייה של מזרח העיר, זה הגאולה בדרך. כאן במערה הזו גרו עד 48. אני חושבת שקרן קיימת ישראל יוצאת נזכרת בזה שהיא מעבירה מסרים, ובסופו של דבר המסרים האלה חוזרים אליה בחזרה. יכולים להפוך להיות השגרירים שלנו במקומות החשובים בחיים, בצמתים החשובים בחיים.